אלי יד, אלי יד, בלי אשן, כמה ש... בלי אשן. תראה איזה כיף זה עכשיו, תראה איזה כיף עכשיו. לא מוקף. תראה איזה כיף, שלם. תראה, שלם, תראה. תראה איזה כיף, תראה. תראה. שלם, תראה איזה כיף. תעלה את הראש אחורה, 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 לא, כן, אחורה. זה כל הכיף, עכשיו תראה איזה כיף. שנייה זה, שנייה. תראה, עולים עד למעלה ביותר. יאללה, עלית, שנייה. יאללה. אופה! וואי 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 וואי! איזה כיף! איזה כיף! וואי איזה כיף! אופה! אופה! וואי איזה כיף! וואי איזה כיף! וואי איזה כיף! זהו שלב, אנחנו קשורים טוב. רואים את כל העולם, רואים את אלעד, תראה את כל אלעד, את כל אלעד רואים. עכשיו יורדים, איזה כיף! וואי, אני רוצה עוד פעם, אני. לא, אתה לא, אני אומר לו שאני רוצה עוד פעם. וואי, איזה כיף, זה כיף. אופה, אתה יורדים! זה, הנה, הוא יורד, הוא יורד. עכשיו הוא יורד. הוא גמר את הקפיצות. איזה כיף זה, אה? איזה כיף. תראה איזה יופי. תראה, תראה, אני מרגל. שלב, לא לפגות, אנחנו עושים חיים. אנחנו עושים חיים. הנה הוא מוריד, הוא מוריד עכשיו, תראה, אנחנו עושים חיים, עושים חיים. כולם יקנו ממנו שעשינו, הנה הוא יורד. הנה הוא יורד. תודה לאל. תודה לאל. וואי, איזה כיף זה היה, איזה כיף. אלוהים, אלוהים. רוצים עוד אחד? לא. עוד אחד, מתנה ממני. לא, אבו. תגיד כן, הוא עושה לך עוד אחד. לא, אבו. תגיד לו כן. אבו, אתה. גמרנו, הוא לא ירצה, זהו. שבעה. אחלה גבר. בבקשה, אחי. אמרנו, תגיד כן, אתה עולה עוד אחד. הוא לא רוצה.